חדשות ספורט יום רביעי, 20 ביוני, היום במונדיאל פורטוגל מול מרוקו, 15:00. היום בשעה 18:00 במונדיאל אורוגוואי מול ערב הסעודית, 21:00 איראן מול ספרד. אם איראן תנצח את המשחק היא תעפיל לשלב שמינית הגמר. אתמול רוסיה העפילה מעשית לשלב שמינית הגמר עם ניצחון 3-1 על מצרים. פולין הפסידה 1-2 לסנגל. קולומביה הפסידה 1-2 ליפן. ביום שני במונדיאל שוודיה ניצחה 1-0 את דרום קוריאה. בלגיה ניצחה 3-0 את פנמה. טוניסיה הפסידה 1-2 לאנגליה משער של אנגליה לקראת סוף המשחק. ביום ראשון במונדיאל גרמניה הפסידה 0-1 למקסיקו משער של מקסיקו בדקה ה-34. קוסטה ריקה הפסידה 0-1 לסרביה. ברזיל ושווייץ נפרדו בשוויון 1-1 כאשר שווייץ השוותה. כדורגל, מוקדמות ליגת האלופות, הגרלה. הפועל באר שבע הוגרלה אתמול מול טאלין האסטונית. המשחק הראשון יהיה באסטוניה ב-10 או 11 ביולי. הגומלין לאחר שבוע בארץ, הפועל באר שבע צריכה לעבור 4 קבוצות כדי להגיע לשלב הבתים של ליגת האלופות. עד כאן חדשות ספורט.